אני לא אגיד לכם כל מה שכתוב פה, אני אגיד לכם את העקרונות וכל יהיה פשוט מאוד. השאלה היא אם כשאדם אומר אני נשבע, יכול לחזור בו או לא יכול לחזור. אז ראיתם שיש שלוש דעות, דעת רבנו תם, כנראה בכל אופן שרוב הראשונים מצטטים אותו, שדעת רבנו תם שיכול לחזור בו. ואילו לדעת רש"י והרמב"ן ורוב שאר הראשונים, הוא לא יכול לחזור בו. השאלה ממתי הוא לא יכול לחזור בו, האם מאז שהוא יצא מבית דין, או כשאמר אני נשבע, אמרנו, הוא לא יכול לחזור בו. מה באמת תלויה המחלוקת הזאת, מה היסודות שלה, וממילא, אם נבין את העקרונות של זה, נבין את השלכות השונות שיש. מה הסיבה שאדם לא יוכל לחזור בו? למה לא? אז יש שלוש סיבות. יש סיבה אחת, שנגמר הדין. אחרי שנגמר הדין, זהו, לא שואלים אותך שאלות. זה גמר דין, בגלל שיש גמר דין, אתה לא יכול לחזור בך. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, שיש הודעת בעל דין. שאדם אומר, אני חייב לשלם, זה הודעת בעל דין. טוב, נחזור לכבודכם, ותשתדלו לדייק. תשתדלו לדייק. אמרתי שיש מחלוקת ברבנו תם, רש"י ורמב"ן, האם אדם שאומר אני נשבע יכול לחזור בו או לא. לפי רבנו תם יכול לחזור בו. לפי רש"י, כל זמן שהוא בבית דין, יכול לחזור בו. יצא מבית דין, לא יכול לחזור בו. לפי הרמב"ן, מיד כשאומר אני נשבע, הוא לא יכול לחזור בו. במה תלויות השיטות האלה ומה העקרונות? אז בואו נשאל, למה שאדם לא יוכל לחזור בו? אז אפשר לפרש שזה גמר דין. אחרי גמר דין, אתה לא יכול לחזור בך. הבעיה, אז מה יוצר פה את הבעיה? שהגמר דין פה הוא מורכב. או תשבע או תשלם. אז כשהוא אמר אני נשבע, מה היה גמר הדין? האם כשנתנו לו שתי אופציות והוא בחר באחת, אז הדין נגמר אוטומטית? כלומר, הבית דין לא צריך לעשות עוד שום דבר. לא להגיד שום דבר, נתנו לך שתי אפשרויות, בחרת באחת, זהו, נגמר הדין. אתה גמרת את הדין. אז אחרי שנגמר הדין, אתה לא יכול לחזור בך. זה הסבר אחד, זה נקרא גמר דין. הסבר שני, זה התחייבות. התחייבת, שאתה משלם, אז שלם. אבל התחייבות צריכה קניין. אדם שמתחייב לשלם, אם הוא לא עושה קניין, הוא לא חייב לשלם. זה אפשר להגיד, שאם זה בבית דין, זה חשוב, למה צריך קניין? שזה לא יהיה אסמכתה, אני מתחייב לתת לך מיליון שקל, סתם דיבורים. אבל אתה עושה קניין, זה עושה את זה רציני. בבית דין, אדם לא מספר סיפורים. בדין, אדם חושב על כל מילה, אז אכן, זה כמו קניין. אז זה אפשרות שנייה. לא, לא יודע, לא מדין יודע. מדין התחייבות. התחייבת לשלם, שלם. אדם בא לחברו, אומר, אני מתחייב לשלם לך. אז בדרך כלל, אם לא עשה קניין, יכול לחזור בו. אבל אם עשה קניין, לא יכול לחזור בו. פה, כיוון שזה בבית דין, זה כאילו עשה קניין. חשיבות, למה צריך קניין? שאחרי זה אשמח, אתה בעל מה, אני באתי לך, אומר, אתה יודע מה, אתה נחמד, אני מתחייב לתת לך כל חודש מלגה 10,000 שקל. אחרי חודש התחרתי, לא רוצה את זה. מה חייב אותי? אמרתי. מה? כן, ברור. אמרתי, אמרתי, הוא עשה את הקניין, ונתן לזה כוח. קניין סודר, אוקיי. הוא עשה קניין סודר, סודר קונה דברים. סודר, הרמת סודר, ותמורת זה נתת התחייבות. סודר קונה התחייבות. איך מתחייבים בכתובה, איך אתה מתחייב בכתובה, דברים זה שלא התחלת שום דבר ממשי, אלא איך לחלוק את השדה לצפון, לדרום. לא התחייבת משהו, לא התחייבת כסף. התחייבות כסף זה לא קניין דברים. כסף, הוא לא מתחייב דברים. אז אם יש סודר, קנה את ההתחייבות, אתה לא יכול להתחייב. זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית, להגיד שיש פה הודעת בעל דין. הודעת שאתה חייב. ידוע שהודעת בעל דין צריך בפני בית דין. אתה הודעת, הודעת, אתה חייב לשלם. אז זה שלושת האפשרויות. או שזה גמר דין, או שזה התחייבות חדשה ולא צריך קניין,
או שזו הודעה שאני חייב לך כסף, הודעת בעל דין. זה שלושת האפשרויות. עכשיו נעבור לרבנו תם. רבנו תם כמובן שיגיד שזה לא התחייבות, כי אין קניין. וגם לא הודעת בעל דין, למה? כי הוא, כשהוא אומר אני לא נשבע, הוא עוד לא אמר שאני מודה שאני חייב כסף. אני לא רוצה להישבע, אני פוחד בשבועה. הוא לא הודע. אלא לפי רבנו תם, למה תמיד הוא יכול לחזור בו? לפי רבנו תם, זה הפסק, או שבע או שלים. ולקח בעלה ולא ישלם. אדם שומר, נכון, או לשלם או להישבע. זה הפסק. אז כל הזמן הוא יכול או להישבע או לשלם, עד שהוא יעשה את אחד מהם, או ישבע או ישלם. הפסק הוא שבע או שלים, תשבע או תשלם. מה שהוא אומר, כן נשבע, זה כלום, זה לא שום דבר. אתה כל הזמן עומד לך הפסק, תשבע או תשלם, לא נגמר שום דין, לא נגמר שום דבר. עד שתשבע, אז נגמר הדין. או תשלם, אז נגמר הדין. אבל אם לא נשבעת ולא שילמת, אז לא נגמר הדין. לכן תמיד עומד לך שתי אופציות, או תשבע או תשלם. זה לא משנה. בנותם הוא פשוט מאוד. מה? זה לא משנה מה אני אומר. מה המשמעות למה שאתה אומר? אם זה בלי קניין, זה לא התחייבות, זה לא הודעת בעדין, אבל זה לא גמר דין. איזה גמר דין זה? הגמר דין הוא או תשבע או תשלם. אז מה הראשונים האחרים מבינים? הם מבינים שבעצם אתה צריך לשלם. אם תשבע, תיפטר. ברגע שאמרת שאתה לא נשבע, חוזר הגמר דין של לשלם. יש לך אופציה לשבע, אבל איזה לא לשלם. אבל ברגע שאתה לא נשבע, אז נגמר הדין אוטומטית. כי הדין הוא בעצם לשלם. אתה יכול להיפטר מזה אם תשבע. לא בחרת באופציה הזאת, חוזר, אתה שלום. זה לא שהפסק הוא או תשבע או תשלם. פסק הוא תשלם. אם תשבע, אתה תיפטר. לא נשבעת, אתה חייב. אז זה הסברה של שער ראשונים. אז יוצא שיסוד המחלוקת זה כשהתורה מחייבת שבועה או תשלום, מה הפשט? האם הפשט או שבע או שלים, או הפשט הוא תשלם, ואם תשבע, תיפטר. זה הבדל. עכשיו, זה לגבי השאלה של גמר דין. עכשיו, לגבי השאלה של התחייבות, אז בסדר, זו שאלה כבר של שיקול דעת, מה קוראים גמירות דעת, כמו שאמרת. האם התחייבות בבית דין צריכה קניין או לא צריכה קניין? זאת שאלה גדולה. ובפרט, שפה הוא לא התחייב במפורש. הוא לא אמר, אני משלם. הוא אמר, אני לא נשבע. הוא לא אמר, הוא לא הוציא את המילים שהוא חייב לשלם. אין פה התחייבות. אז לכן, הדרך שהתחייבות היא יותר חלשה פה. הדרך שהודעת בעל דין יכולה להיות. למה? כי אני אומר, הודעת בעל דין זה בפני בית דין, לא צריך קניין, לא צריך כלום. ברגע שאמרת אני נשבע, הודעת שאתה לבית, שאתה לא רוצה להישבע, אז אתה הודעת. אם הודעת, תשלם. כמובן שרבנו תם יגיד, לא הודעתי ולא שום דבר, אמרת שאני לא רוצה להישבע, לא הודעתי. אז אלה שלושת ההסברים. עכשיו, לפי שלושת ההסברים האלה, אז נראה את ההשלכות. כמובן שאם נגיד שזה גמר דין, אז כל עוד הם בבית דין, עוד לא נגמר הדין. כי הם עסוקים באותו עניין, לכן הם הראה שכל עוד הוא לא יצא מבית דין, הוא יכול לשנות לעדו, זה לא גמר דין עדיין. בית דין לא אמר שום דבר, הוא יצא, זהו, נגמר הדין. לעומת זאת, אם אני רואה שזה התחייבות, הודעת בעל דין, מה הבדל אם הוא בבית דין או לא בבית דין? הוא התחייב, ולא, אם לא צריך קניין, הוא התחייב, אם זה הודעת בעל דין, הודעת בעל דין. אבל לא מסתבר, זה הרמב"ן, אז לא מסתבר שיבדל אם נחשב בבית דין, יצא בבית דין. כמובן אפשר להגיד שהמחלוקת שלהם גם זה על גדר של עסוקים באותו עניין, עד כמה הגדר הזה משמעותי, גם זה אפשר להגיד. עכשיו, השאלה המעניינת היא ההשלכות של השיטות האלה. אז הראשונים דנים בכל מיני השלכות. למשל, היה מעשה לא מזמן בבתי הדין, באחד שהגיעו להסכם בין שני הצדדים, כמה הוא ישלם, כמה זה, ההפך הוא ביקש שבית הדין יעשה הסכם, עשו הסכם, הוא התחייב בכתב, ההסכם, הכל בסדר. אז הדיינים רצו להגיד שזה מגדר של אני נשבע, אני שלם, הוא סיכם מה שהוא ישלם בפני בית דין, אז זה התחייבות בפני בית דין שלא צריכה קניין. בית דין הגדול דחה את זה מכל וכל. למה? בטענה שהתחייבות צריכה קניין, זה לא נכון שלא צריכה קניין ולא היה שם קניין. אלא שבגמרא, ברמב"ן, זה בגדר הודעת בעל דין לפי דעתה, כמו השח. כיוון שזה בגדר הודעת בעל דין, אין בגירושין הודעת בעל דין, אין שם הלוואה. איפה שהייתה הלוואה או שמירה, אמרו לך תשבע שמת באונס, אתה לא רוצה לשבע, סימן שהודעת שזה היה בפשיעה.
או להביא את המודה במקצת, אתה לא רוצה להישמע. סיבה, אתה יודע, אתה שאתה חייב. אבל בגירושין האלה, בהסכם המון הזה, אין פה שום הודעה ושום דבר. אז אין הודעת בעדין, אז אין משמעות למה שהוא אמר. כל עוד לא היה קניין, הוא יכול לחזור. אז הנה דוגמה של השלכה לנימוקים. אבל אם היית אומר שלמדנו מהסוגיה הזאת חידוש, שהתחייבות בפני בדין לא צריכה קניין, אז ודאי שזה גם שם בגירושין, בכל מקום. כל התחייבות בפני בדין לא צריכה קניין. אין איזה מקור אחר. זה המקור היחיד, זה פה. אבל אם יש פה איזה... מה? את מה? בוודאי, בוודאי. שבדין לא צריך קניין, בוודאי. זה, לא יודע, שנים האחרונים, אבל זה אחד הטעמים פה. עכשיו, לפי... ניכר מקרה אחר, דווקא מינה אחרת, כשהוא אמר לשני, תשבע. הוא אומר לו, תשבע ותיטול, אני הפך את השבועה, אני לא רוצה להישבע ולהיפטר, אתה יכול להישבע ולהיטול. האם יכול לחזור בו? עכשיו אתם תעשו את העבודה, לא אני. תתלו את זה בשיטות שאמרנו. לא כשהוא אמר, אני לא נשבע, כשהוא אמר, תשבע ותיטול. האם יכול לחזור בו או לא יכול לחזור בו? תתלו את זה בדברים. אם זה הודעת בעל דין, כן? אם זה התחייבות, גם. אבל אם זה גמר דין, אין שום גמר דין. למה? כשאני אומר אני לא נשבע, אז אני אמרתי, אני משלם. אני גמר הדין. אם אתה לא נשבע, אז תשלום. זה או תשלום או שתיפטר בשבועה. אמרת שאתה לא נשבע, נגמר הדין שאתה משלם. אין עוד שלב. אבל כשאני אומר לשני, אתה תשבע, לא נגמר שום דין. אני לא יודע אם השני ישבע או לא ישבע. אז כל עוד לא ראו לא נשבע, לא נגמר שום דין. כשהוא אומר אני לא נשבע, אין עוד אופציה. יש אופציה או להישבע או לשלם. אם אתה לא נשבע, אני נשארה אופציה לשלם, אז זה גמר דין, נגמר אוטומטית. זה כל הרעיון שלהם. אבל כשאני אומר לשני, אתה תשבע, מה גמר דין? עוד לא נשבע. יכול להיות שהוא ישבע, יכול להיות שהוא לא ישבע, אין שום גמר דין. כשאני אומר אני לא נשבע, כבר חסמתי את האופציה הזאת. אז נשאר רק האופציה לשלם, זה גמר דין, לא יכול להתחרט. אבל כשאני אומר לשני, אתה תשבע, שתי האופציות פתורות, או שהוא יישבע או שהוא לא יישבע, ולכן לא נגמר שום דין, אז יכול לחזור. אבל לפי הסברה של התחייבות או של הודעת בעדין, יש לדון. זה לא בטוח, כי זה לא ממש התחייבות כספית. זה לא כמו איני נשבע שהוא התחייב לשלם. כשהוא אמר, אתה תשבע, הוא עוד לא התחייב לשבע. אם תשבע, אני אשלם. הוא לא התחייב עכשיו לשלם, אז ההתחייבות עוד לא חלה. יכול להיות שכן, זה התחייבות, כמובן שהוא תלה את זה בשבועה השני, אז הוא התחייב שאם הוא ישבע הוא ישלם. זה לא בדיוק אותו דבר. פה הוא אמר, אני לא נשבע, זאת אומרת שהוא התחייב לשלם. גם הודעת בעדין זה לא בדיוק, אבל עכשיו זה יותר. כי מה שאומר, אני לא מוכן להישבע, תשבע אתה, זה כאילו שהוא מודה שהוא חייב. זה גם לא בטוח. יכול להיות שהוא שמח על זה שהשני יפחד ולא ישבע. אז הוא לא הודעה, הוא לא הודעה שום דבר. השני עוד לא נשבע, אז אין פה הודעה. אז לכן, במקרה הזה, אם זה גמר דין, ברור שזה לא גמר דין. אם זה גדר של הודעת בדין, יש לדון. ואם זה גדר של התחייבות, יש לדון. אם זה גמר דין, ברור שזה לא גמר דין. ושוב אמרתי, שפירה בין אותם, פשוט, הפסק כל הזמן נשאר, או תשאר עוד שלם, עד שלא תבצע אחד משני הדברים, הפסק לא נגרע. טוב, עכשיו אני אקריא לכם קצת את הביטויים האלה. הגמרא אני אקריא לכם, כן. והשוט שואל ומשיב. אומר, באמת פלוגתא דרשי, דווקא באמר איני משלם, אז כבר נפסק הדין, מה לנו עוד לפסוק? כל שזה אמר איני משלם, מה וגמר דין, לא יכול לחזור בו. אבל כל שאמר איני נשבע, לא נפסק הדין, צריך עוד להישבע. השואל המשיב שואל, מה יהיה במקרה הפוך? אדם אמר, אני מוכן להישבע, אחר כך הוא יתחרט. הוא יכול, כי כשהוא אמר, אני מוכן להישבע, עוד לא נגמר שום דין. כשהוא אמר אני לא נשבע, אז נגמר הדין שהוא ישלם.
כמו שאמרתי לכם, כשהוא אמר אתה תשבע, עוד לא נגמר הדין. גם כשהוא אמר אני אשבע, עוד לא נגמר שום דין. אז זאת אומרת שרק במקרה שהוא אמר אני לא נשבע, אז נגמר הדין. למה כשאומר אני אשבע, נגמר שום דין? עד שהוא לא נשבע, אז יש עוד שלב. פה אין עוד שלב, נגמר. למה? יש לשלם. מה ישלם? לשלם זה גם שלב. איפה השלב? הוא אמר אני נשבע, אז מה נגמר הדין? שמה? אז הוא עוד לא נשבע, אז עוד לא נגמר הדין. חסר שלב, אתה לא יודע אם הוא יישבע או לא יישבע. אם הוא יישבע, הוא יתפטר, אם הוא לא יישבע, הוא ישלם. מה נגמר הדין? נגמר הדין זה לגבי... מה הדין? שזהו, אין עוד, אין שתי שלבים, אין שתי אופציות. נגמר הדין זה אוטומטית. אז כשבדין אמרו, או תישבע או תשלם, הוא אמר אני לא נשבע, אז נשאר, רק תשלם. אז אוטומטית נגמר הדין אחורה. אפשר להגיד, אם הוא אומר אני אשבע, אז תכריחו אותו להישבע. שיכריחו, ועד שלא יכריחו, לא נגמר הדין. אתה יכול להגיד שכי הוא אמר, אני מחייב אותך התחייבות, אבל לא נגמר הדין, אין פה גמר דין. אולי הוא לא אשבע, אז מה נגמר הדין? פה יש לך שתי אפשרות, תזכרו את זה, או שבע או שלים. אז לפי הבנותיו, אף פעם לא נגמר הדין, עד שתבצע אחד מהשתיים. לפי שאר הראשונים, בעיה שהכרסת, שאתה מוותר על האופציה שנתנו לך, נתנו לך אופציה להתפטר, אתה מוותר עליה. אז נשאר, אופציה אחת, אז זה הדין. כאילו שבית דין אמרו, אתה חייב. אם תשבע, תתפטר. אתה לא רוצה להישבע. אז זה חוזר הדין שאתה חייב. אבל כשאומר אני נשבע, לא נגמר שום דין. מה? רק. עכשיו נביא לכם עוד כמה דוגמאות. הנה, כתב הריבש, מיד שאמר בבית דין, אצלך ישבע וטול, אבי כגמר דין, שאיתו זה בשבועה, כמו שהזכירו, גדולי האחרונים, הרמב"ן והרשב"א. אבל הוא אומר, זה לא נכון, בכלל לא נכון, כי הם אמרו על מקרה אחר, הם אמרו, איני נשבע, אבל פה זה מקרה שאומר, אצלך ישבע וטול, משהו אחר לגמרי. אינו מוכרע, זה בכלל לא דומה, כפי שהבאתי לכם. אין לכם עוד מקרה. טוב, לגבי קניין, גמירות דעת, אז זה שאלה, האם בבית דין צריך קניין או לא צריך קניין? מה? פי? אמבם יש שתי דעות מה אומר אמבם. עוד, כן, עוד דוגמה. כשהוא אומר נאמן עלי אבא. נו, איזה גמר דין יש? אבא עוד לא עיד, אז איזה גמר דין יש? אחרי שהעיד אבא, ואחרי שהוא אמר נאמן, זה גמר דין. אבל... נאמן לאבא כדיין? כן. זאת אומרת, אתה מדובר שם כדיין? לא, כדיין, לא, מה אכפת, אותו דבר. הוא אומר נאמן לאבא, עכשיו הוא רוצה להתחרט. חשב שאבא יגיד עליו לטובתו, אמר נגדו, אז הוא רוצה להתחרט. אבל מה קרה? איזה גמר דין נגמר? לא נגמר שום דין. האבא עוד לא דיבר, אז איזה דין נגמר? כשהוא אומר, אני נשבע, אז הכל חסום, נגמר. אבל כשאומר נאמר אבא, לא נגמר שום דבר. לפי הסברה שנגמר הדין. אבל לפי הסברות של התחייבות של קניין, בודקים את זה בדרכים אחרות. אתה מבין? הודעת בעל דין, אבל לפי הגדר שגמר דין, אז צריך תמיד לבדוק אם כבר נגמר הדין או לא נגמר הדין. בוא נראה, יש עוד נפקא מינה. כן. הרמב״ם כותב בפירוש שאם אמר לו תשבע ואת איתו, יכול לחזור עד שישבע, תובע. כמו שבאנו, זה לפי ההסבר שבאנו. נראה אם יש עוד נפקא מינה. טוב, כמובן, אפשר להתווכח. זאת אומרת, כל דבר מה שאמרתי אפשר להתווכח, אבל זה האמת מה שאמרתי לכם. אפשר להתווכח, אפשר להגיד
שכשהוא אמר תשבע וטול, אז זהו, הוא כאילו אמר אם תשבע תטול, אז נגמר הדין. אז זה לא נכון, פשוט זה לא נכון. כי לא נגמר שום דין, עד שהוא לא מחליט אם להישבע או לא, לא נגמר שום דין. מה שקר כשהוא אמר איני נשבע, זה כבר נגמר, אין להם על חכות. אין לנו למה לחכות, נגמר הדין. אז כאילו, במקום שבית דין יתכנס עוד פעם ויפסוק, הוא כבר פסק מראש, שזה כאילו כשאני אומר לך, או תשאר או תשלם, אני כבר מראש גמרתי את הדין, שאם לא תרצה להישבע, אז תשלם. אמרתי לך לשלם, נתתי לך אופציה להישבע, ויתרת על האופציה הזאת, חוזר לנגמר הדין שלא לשלם. מה? איך הפוך? כמו להישבע וטוב. כן, בבקשה, שאם תשבע, תטול, כל עוד הוא לא נשבע. אבל הוא לא נשבע עוד. הפסק הדין זה שהוא... שמה? שאם הוא יישבע. אז בינתיים הוא לא נשבע, הוא רוצה לחזור בו. לא נקבע. לא נקבע, למה נקבע? הדין תלוי עכשיו. פה הדין לא תלוי. שומע אני נשבע, עכשיו אין דין תלוי. הוא סילק את האופציה הזאת, אוטומטית תשארה, אופציה אחת, תשלם. אבל כשהוא אומר, אתה תשבע, כל עוד הוא לא נשבע, יש שתי אופציות, או שהוא יישבע או שהוא לא יישבע. לא יתבצע. בבקשה, אם הוא כבר יישבע, ודאי שאתה לא יכול לעזור בך. אבל קודם הוא לא נשבע, איפה הביצוע? הרב שלו הזה מתייחס, נגמר הדין כלפי הממון. נכון, לא נגמר הדין. גם כלפי השואה לא נגמר הדין. לא נגמר הדין, הוא עוד לא נשבע, אולי הוא לא יישבע. מה זה נגמר הדין? גמרנו, אין לנו מה לדון. יש לנו מה לדון, אם הוא יגיד לא רוצה להישבע. האם מחזירים את הדין, או איך לא עוקרו, הדין לא נגמר. צריך עוד שהדיינים ישבו שם. במקרה שלי, הדיינים יכולים ללכת הביתה להתקלח. גמרנו, ברגע שאמרו, או תשבע או תשלם, לא, לא, הוא אומר, אני לא נשבע, גמרנו, אוטומטית, חוזר הדין, תשלם, אין להם מה לעשות פה. אבל יש אומר, אתה תשבע, הם צריכים לשבת, עד שנראה מה יקרה, אם הוא לא יצא להישבע. אז מה? אבל זה כמו שנגיד, אם הוא לא רוצה לשלם. לא. כשאתה אומר או תשבע או תשלם, יש שתי אופציות. כשסגרת אופציה אחת, אז הפסק דין עכשיו נכתב בחותמת שלם. פה כשאתה אומר שהשני ישבע, מה חתמו בית דין? שמה? מה חתמו? אם ישבע, זה לא גמר דין. אין גמר דין כזה, אם תשבע תיקח את הכסף. אז אפשר שהשני ישבע בית שלם? מה? שהשני ישבע בית שלם? יכול להיות, אבל אם חזרתי בי, חזרתי בי, כי עוד לא נגמר הדין. אבל זה משהו רב, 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 זה לא גמר דין. אם בית דין גמר את התפקיד שלו, אין לו מה לעשות יותר. בעיה שאמרתי לך, עוד תשמע, עוד תשלם, אז זה לא תלוי בבית דין. בעיה שהוא לא נשבע, אז בית דין פסק, תשלם. אני ניסחתי לכם את זה יותר טוב, אתם לא רוצים. בית דין פוסק תשלם, אמרנו. יש, אומרים בית דין, אם תשבע, תיפטר מהפסק הזה. ואיך שאמרת שאתה לא רוצה להישבע, חזר הפסק, תשלם. אבל כשאני אומר שהשני יישבע, עוד לא פסקתי כלום. אם הוא יישבע, הוא איתו, אם הוא לא יישבע, הוא לא איתו, אני לא יודע מה יהיה. אם השני יגיד, אני לא נשבע, אז נגמר הדין. למה הוא אומר, אין לי פה פותרים אותו מיד? נכון, כי הוא חל שם. מה פותרים אותו מיד? אז זה מה שהראשונים הסבירו, זה היה ויכוח בתוספות, ורש"י ותוספות, מה זה נקרא פותרים אותו מיד? האם זה רש"י המציא את זה, שפותרים אותו כדי שהוא לא יחזור בו, ככל עוד הוא בבידי יחזור בו, אבל ראשונים אחרים לא מפרשים ככה, אתה פותרים אותו מיד. הגמרא זה לא בעיה להסתדר, מוסיפים ו', מורידים ו', זה מסתדרים. אבל השאלה איך קוראים את המשפט הזה, אבל הרעיון זה העניין. מה הפירוש אם הוא יכול לחזור בו או לא יכול לחזור? כמובן, מתחילים מהגמרא. אבל בלי הסברות, הגמרא ראית שהראשונים הסתדרו. אמר, ואינו נשמע ונשמע, פותרים, מה זה פותרים? פותרים זה משהו עקרוני או זה משהו מעשי, בסדר, זה כבר הסתדרו הראשונים. אבל השאלה היא עקרונית פה, ויש נפקא מינות גדולות מאוד מהדבר הזה. למשל, לפי דעה אחת, אתה יכול להוכיח, יש כל התחייבות בבית דין, לא צריכה קניין. אבל לפי הדעה הזאת, בסיפור שהיה עם הגירושין, גמרנו, היום שהם עשו הסכם גירושין בבית דין, לא צריך קניין, הם התחייבו, לא יכול לחזור בו. אבל לפי הדעות האחרות, ודאי שהוא יכול לחזור בו, איפה הקניין? אין פה הודעת בעל דין, אין פה קניין, אין פה גמר דין, אין פה כלום. ולכן בית דין הגדול ביטל את הפסק דין של הבן. הוא לא יכול לחזור בו כמה שהוא רוצה, כל עוד לא עשו קניין, זה שום דבר. זו שאלה מאוד מאוד חשובה.
עם התחייבות של המון המון התחייבות בבדי, פשרות וכל זה. אז צריך לעשות תמיד קניין. לפני שעשית קניין, או גמר דין. שהבית דין יגמור את הדין, בסדר? אבל זה שאתה עשית הסכם עם האישה בפני מדין, זה לא כלום. בלי קניין ובלי גמר דין, זה לא כלום. זה הנפקא מינה אחת. הנפקא מינה השנייה, כמו שאמרתי לכם, אם הסברה היא גמר דין, אז רק שאמר איני נשמע לגמר הדין. אבל אם הסברה התחייבות, הודעת בעדין, יכול להיות שגם אומרת שבעתה, זה גם התחייבות. אבל אם זה גמר דין, רק באיני נשמע יש גמר דין. הדין נגמר. אבל כל שעדים, יש את שתת רבנותם, שאומר אף פעם לא נגמר הדין. ברגע שיש שתי אופציות, קיבלת שתי אופציות, אף פעם לא נגמר הדין, עד שתשלם, או עד שתשבע. האופציות שלך זה או להישבע או לשלם, מה זה משנה מה אמרת? משנה, יש לך שתי אופציות בגמר הדין, להישבע או לשלם. כל עוד לא עשית אחת משתי האופציות האלה, לא נגמר הדין. אגב, שתת רבנותם היא מאוד חזקה, מאוד חזקה. מה אכפת לי מה הוא אמר, כן משלם, לא משלם, זה לא רלוונטי. יש לה, הפסק דין הוא תעשה אחד משתיים, או תשבע או תשלם. אם תעשה אחד מהשתיים, נגמר הדין. כל עוד לא תעשה אחד מהשתיים, לא נגמר הדין. הוא צודק הבן אותה. אמרתי, הראשונים האחרים, או שנגיד קניין והתחלות, בסדר, הודעה, או שנגיד שהדין הוא לא ככה, לא או תשבע או תשלם. הדין הוא תשלם, ואם תשבע, תיפטר. אז לכן, ברגע שחסמת את הדרך להישבע, אז אמרנו, נגמר הדין שתשלם. אבל בן אותם לא יבין ככה. בן אותם אומר שהפסק הוא או תשבע או תשלם. כל עוד לא עשית אחד משני הדברים האלה, לא נגמר הדין. זה ספרת בן אותם. שזה הרבה השלכות, גם לגבי הודעת בעל דין, למה קוראים הודעה. הוא לא יודע באמת. כשהוא אמר אני לא נשבע, אז הוא יודע שהוא פשע בשמירה. לא פשע, הוא לא יודע שום דבר. הוא אומר אני לא נשבע, לא רוצה לשבע, תפסקו אתם מה שאתם רוצים. הוא לא יודע איפה הוא יודע. לכן הסברה פה שהודעת בעדין היא מאוד חלשה, כן. אז לפי רש"י, בעצם זה שהם יצאו מבית דין ועכשיו גמר דין? לא, אני מגדיר אחרת. רש"י מגדיר שתשלם או תשמע להיפטר זה גמר דין, אבל כל עוד עסוקים באותו עניין, בית דין עוד לא קם. אבל כשהוא קם, אז זהו. מה? כי זה לא מספיק, לא, כי זה כאילו עשו תוך כדי דיבור, זה כאילו עשו כאילו, עוד לא נגמרה ישיבת בית הדין. בית הדין עוד לא קם, רוצה עשו כאילו באותו עניין, אז זה בסדר, זה סברה חדשה, שכאילו עדיין נמשך הדיון. הרמב"ן באמת, זה לא הגיוני, אם אתה רואה את זה כגמר דין, אז גמרנו, מה זה אכפת לי שהוא יצא או לא יצא, מה זה רלוונטי? רב, את ההסברה של רש"י, של עשו כאילו אותו עניין, הריטב"א כותב גם את הרמב"ן. כן, נכון, אין לכן הרי, אבל רוב האחרונים לומדים לא ככה ברמב"ן. בסדר, זו סברה חיצונית, שעסוקים באותו עניין, זאת אומרת שזה גמר דין, אבל עדיין אפשר לשנות אותו, כי בית דין עוד נמצא פה. זה משהו אחר, זו סברה חיצונית. אבל המחלוקת העיקרית, כמו שאמרתי לכם, האם הפסק או תשבע או תשלם, או אם הפסק תשלם, ואם תשבע תיפטר. אם הפסק או תשבע או תשלם, אף פעם אין גמר דין. זה רבנו תם. אבל אם הפסק תשלם, אז יש גמר דין. בגלל שאתה לא נשבע, נגמר הדין שתשלם. זה הפסק. אבל זה רק כשאין אופציות. רק כשהוא אומר לו, נאמן אבא, מה, איזה גמר דין? אין פה שום גמר דין. כשהוא אומר לו, תשבע אתה ותיטול, איפה נגמר הדין? אין פה שום גמר דין. לפי הסברה של הודעת בעדין, אז אמרתי לכם, זו סברה מאוד קשה. הוא לא יודע שום דבר, מה הוא יודע? אדם שאומר, אני לא מוכן להישבע, הוא יודע משהו? מה הוא יודע? הוא יודע שהוא חייב כסף? הוא לא יודע. אתם רוצים, תחייבו אותי, אני לא מודה בכלום. לא פשעתי, הוא לא רוצה להישבע. מה? כשהוא אומר לו, שבע ויטול, זה גם לא בטוח. יכול להיות שהוא היה בטוח שהוא לא יישבע. הוא לא בא להודות. לא, הוא לא בא להודות, הוא לא יודע פה שהוא חייב. אם אתה תשבע, לא תהיה לי ברירה, אני אשלם. אני לא מודה שום דבר, הוא לא יודע. מאוד קשה פה, זו רשי הודעת בית. סברה שהתחייבות, בסדר, אבל גם אין לזה מקור. שהתחייבות בבית דין לא צריכה קניין. השח דוחה את זה, אבל דוחים את זה. השח אומר את הסברה של הודעה. אבל אז כן, זה נפקא מינה מה זה הודעה, ואם התחייבות צריכה קניין, ומה זה גמר דין, אבל זהו, זה לא צריכים את כל הלוח. טוב, הבנתי. לא, אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה, כל הפרטים הם פשוטים. אם אתם סתם תגבבו פרטים, מאוד קשה לזכור את זה. אבל אם אתם מבינים את העיקרון, כל החיים אתם תזכרו את זה, אין פה, אתם לא צריכים להעמיס על הזיכרון.
אם אתה מעמיס על העיון, אתה לא צריך להעמיס על הזיכרון. כל פעם, כל שנה, 20 שנה, יפתחו לך, אז אתה יודע להגיד, האם זה גמר דין או לא גמר דין, זהו, זה לא, אתה לא צריך לזכור המון מקרים והמון, אתה יכול לבנות את המקרים מחדש. אני יודע שאתה יודע את העיקרון, אתה יכול לבנות מחדש, אם אמר, אם יצא, אם אמר, אם האבא, מה יהיה, אתה יכול לבד להגיע למסקנות, כן? לכן זה חשוב, שלא לא להתחיל מהפרטי, להתחיל מהעיקרון, מהנקודה, מה הנקודה הראשית. ואז שאתה מפצח את הנקודה, זה הכל יהיה עיקר. כמובן, לא תמיד זה נקודה אחת, לפעמים זה כמה נקודה.